כזה תרמוס. וואו, זה נראה טוב. כן? זה אולי מוגזם מדי. גלג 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 גלג. קוניצ'יבה, כאן מיפן. אירה-צ'אן. אירה-צ'אן. קוניצ'יבה, כאן מיפן. אירה-צ'אן, שזאת אני. היום אנחנו עושים אתגר בקסקו הגדולה, ענקית, פה באזור שלנו. ביפן. ביפן, כן, יש קסקו ביפן. אתגר, הלף בית. רואים אותי או שאני מרגישה שאני צריכה להתכופף? רואים אותך. כן. אז אנחנו קונים מוצרים שרק מתחילים באלף בית, פה בקסקו. באיזה שפה אנחנו עושים את זה? אוקיי, איזה שפה? עברית, יפנית, אנגלית? טוב, טוב, טוב. נגיד דוגמה, דוגמה. סמך, כן? אוקיי. מה מתחיל בסמך? סויה, שזה גם יפני. סושי, יאקיטורי, שזה עם יוד. סלמי. סלמי, שזה לא יפני. חבר'ה, תרשמו לערוץ. תלחצו על הפעמון. אני יודעת שלא לחצתם על הפעמון. אני רואה את הכל. אז תלחצו על הפעמון. קישורים. יש כפתור, תסתכל עליי, מוזר. תסתכלים עליי פה באמצע קסקו, זה כזה מוזר. יש לי גם אתר, חנות, אולי תמצאו שם משהו נחמד, קישורים פה למטה. יש לי טיק טוק, יש לי אינסטגרם, תירשמו גם עליהם, תעקבו אחרינו. וגם, יש לי שרת מיינקראפט, בשביל להיכנס לשרת מיינקראפט, כנסו לדיסקורד שלי. יש שם קהילה נחמדה. למה אני כל הזמן צריכה להרגיש כך? מה מתחיל באות א'? מה אנחנו צריכים באות א'? אורז! יאללה, בוא נראה מה יש. ארון? צריכים ארון בבית, אין לנו מקום לארון. תסתכלי, זה ריק היום. יאה, זה כיף. או, לוק, יש אורז כזה. בוא ניקח. את זה? כן. Here we go. מה? שמתי את זה בפנים. בית. בית. מצאתי לי בייגל. יש גם בייגל עם גבינה. נראה לי שאני אקח את הרגל. בייגלס. בייגל. יהיה אחלה ארוחת בוקר אמריקאי כזה. גימל. גימל. גמל. נהדר. גימל. גימל. יש מלא גבינות. אוי, יש קטנים כאלה, איזה חמוד. מה בא לך? אין את הצ'אדר צ'יז. יש כזה, דווקא נראה לי דווקא סבבה, שניים שונים. נראה, יש פה קצת צ'אדר צ'יז. יאללה, בוא ניקח. מחזיר יפה למקום. האם אתם מחזירים יפה למקום? גבינה, ג' שרדנו את זה. עכשיו ד' דנגו. דג. דג. דאונט. דונט. דינזור. דולפין. דובדבן. דג. דיסה. דובדבן? דובדבן. בוא נראה אם יש, אם זה עונה בכלל. מה זה? יש. מצאתי דובדבנים. או, יפה. יאה, חבילה ענקית. אז יש לנו גם פה פירות יער עם פי. קדימה. יש פטל. או, בואי. פטל. מה עם הפטל השחור? או מיי גאד. איך ביקששת? איך ביקששתי? אז דילגנו על היי. לא, לא דילגנו. פשוט מצאנו משהו בדרך. אוקיי, אז מה זה יהיה? היי? היי. היי, היי, היי. היי, קר לי פה. הנה. הודו, איזה כריכים הולך להיות לנו. מה עושים עם זה? כריכים. או. וואו. ורדים. וילון. ופל. ופל? ופל? בוא נחפש ופלים. אוכל בוקר. רציתי ויניגר. זה לא היה קל. לא, וואו, זה לא קל, לא קל. אני אכין מזה חמוצים מתק. אנחנו מצלמים עם הטלפון, כי אמרו לנו, עשו לצלם, ראו אותנו עם הציוד וזה. טלפון נראה לי מותר, ראיתי כבר כמה סלפיס פה. האתגר על הרמה. האתגר על הרמה, עכשיו זה קושי מאוד קשה שישמעו אותנו. אנחנו צריכים משהו בעוד זין, אז זה זיתים. אז כל זיתים. זיתים. זיתים! בוא נשים את זה. הבא זה עוד חטא, שזה יכול להיות חומוס, חריף, חווייץ', כל הדברים שאין פה. חרדל. אולי חרדל יש. חריימה.
חטיף? חטיף? מותר? יש פה חומוסים? בוא נבדוק. חמאה. אבל זה חמאה קצת בריאה יותר. חמאה? האות הבאה. אוקיי, בוא נעשה ככה יותר מהר. שלוש אותיות הבאות זה י' חף ולמד. יחל. י' חף למד. כן. יחל? כן. יוגורט, יקיניקו. אולי יש בשר של יקיניקו. בוא נראה. בוא נראה מה נמצא. צל ופטריות. יקיניקו? יקיניקו. מה נעשה עם זה? רחל. אוכל. ואין מוקבנג? מוקבנג. יחל אמרנו. יאללה. כבש. או, יפה. למד. לימון. לא יודעת, בוא נראה מה נמצא. לשון? לשון. רוצי! לשון. מה, שניים? כן. אומי גאד, אוקיי. איזה כיף. אם אנחנו כבר פה, וזה גם קטן, זה לא יתפס מקום בקרב. שלוש אותיות הבאות. מם, נון, סמך. בוא נראה מה נמצא. מם. מכונית. מנוע. מרק. בוא נלך. בוא נלך. שחק שיניים. קנינו את זה כזה פעם שעברה ויצא להרבה זמן. במקום לקנות כל הזמן. נא לבית. יאללה. לבית. אני אקח. יאללה. יפה. תראה את זה. כולם מתרחצים. אז ניקח ביור של קמומיל. זה ישאל לנו לנצח. הבא זה הפץ. עין, פי, צדיק. אז לפי כבר יש לנו את הפירות יער. לעין אני אקח עקבניות. וצדיק צ'בומושי או צלעות? צלעות. בוא נלך. עגבניות צבעוניות. אלה מה זה טעימים? הם כל כך יפים. כן, yeah, נכון. נכון מהמם. עגבניות. עגבניות. הבא. הבא. צדיק, צלעות. צלעות? כן. חכה פה, אני כבר פה. את יודעת איפה הם? ותהנים בשביל טאפ. נייס. אחלה. איזה עגלה יפה יש לנו. עגלה מהממת, אה? יאללה. מה הבאי? ממש, זה מגניב. הכל נראה טעים. חוץ מהסבון. ויניגר. אותיות הבאות. קרש. קוף, רייש ושין. קדימה. קדימה! ארבע אלף. אה, זה הרבה מדי? כן, זה קצת יקר. טוב, ביי ביי. אני אוהב רביולי. שמן. אתה אוהב ספרי? כן. כן? כן, בטח. אז... החלטנו לקחת קוויאר. אז החלטת שאת רוצה את זה בסופו של דבר? בטח. קנינו חמה בשביל מה? צריך לחם אבל. כבר עשינו. כן, סיימנו. מזל טוב לנו. כל זה עכשיו לוקחים לקופה ונעמוד בתור מאוד מאוד ארוך. יש לנו פה קוויאר, פירות יער, דובדובנים, לא, כבש, הודו, סבון, צלעות, עגבניות, משחת שיניים, יקיניקו, בייגו, גבינה, מה זה מגלם? אורז. וינגר, שמן, אלי בית וזיתים, זיתים. פספסתי משהו, תגיבו למטה. טוב, ללכת איתכם לקופה ככה, אנחנו לא מסוגלים. לא מסוגלים.
וגם הצלחנו באתגר, הצלחנו באתגר, קנינו דברים שאנחנו צריכים לפי א' ב'. מה אתה חושב הכי מיותר? הכי מיותר? הווינגר. הווינגר אולי, אולי הווינגר. מה נעשה עם כל הווינגר? אני אעשה לך מתים. עם אלה? לא, לא. הרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון, תיכנסו לרשתות החברתיות שלי, קישורים למטה, ותשתפו לחברים ותגרמו להם להירשם. זהו, מתנה.